היי לכולם וברוכים הבאים לבלוג בסיום מספר 27! בוקר טוב, מה קורה? איך אתם מרגישים? בדיוק סיימתי לערוך את הוולוג, הוא עכשיו מתרנדר, זה הוולוג שראיתם אתמול, אני צריכה לעשות לו אותם נייל ולהעלות אותו ליוטיוב, יש לי עוד עבודה, אבל כרגע המחשב שלי מרנדר את הסרטון, אז אמרתי שזה אחלה הזדמנות להוציא את כל השבונצים שלי מהשיער שאני אהיה ממש יפה. סתם לא, אני רוצה פשוט להכין, אתמול הכנתי מטבוחה, נשארה, והיום אני הולכת להפוך את המטבוחה הזאת לשקשוקה, כי אנחנו ממש רעבים. זה מה שאני הולכת לעשות, אז roll the b-roll. Hello Ramona, I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello Ramona, I reach through mysterious ceilings, my only hope. I look for the things I don't know. For all in this I stand alone. Show me where the ending goes. Honest, honestly don't. I should be the last to know. We're all in this, I stand alone. Show me where the ending goes. Honest, honestly don't. I should be the last to know. Hello Ramona, I mistook you for a dream. The engine glows, and I guess you always seem to know. סיימתי בדיוק לתגן את השניצלים, אבל מה שאתם לא יודעים זה שבין העשייה שלהם לזה שאשכרה תיגנתי אותם עברה אני חושבת שעה אם לא שעה וחצי, כי באיזשהו שלב נזכרתי שהיה לי סידור דחוף בחוץ, אז הייתי צריכה לעצור ולרוץ לעשות אותו. אבל יש לי חדשות טובות, כי בדרך אני אספתי את החבילה שאני כבר יומיים מנסה לאסוף, אז בואו נפתח אותה ביחד. אני חייבת להגיד שאתם עומדים בצורה מה זה מסוכנת, ויש מצב שאם אני רק אזיז פה משהו קטן, אתם פשוט טיפלו והמצלמה תישבר ונגמר הוולוגמס. וגם יש פה קרן שמש ממש מעצבנת על הפנים שלי. רגע. אוקיי, נראה לי שאנחנו בסדר. יאללה, בואו נפתח את החבילוש. זה חבילה מקל ביוטי שרק עכשיו קיבלתי אותה, הזמנתי אותה בבלק פריידי. כן. אז קיבלתי פה אלון. הזמנתי סך הכל שני דברים. אחד מהם זה רכישה חוזרת של משהו, עכשיו אני אראה לכם. ולקחתי גם את הסט הזה של שרלו טילבורי, כי אם ראיתם את הסרטון, אני לא זוכרת איזה ולוג מזהה, אבל אני אשים לכם אותו למטה אם תרצו לראות, שבו סיפרתי לכם את המוצרי איפור הכי, כאילו שמודפים עליי, שהכי אהבתי בשנת 2021. אז שם, אחד הדברים היה הפוט הזה של פילו טוק, שהוא אחד היפים. אז באריזה הזאת יש בעצם שניים כאלה בגוונים אחרים ומסקרה, שאותה אני לא רוצה כרגע לפתוח, כי יש לי לפחות עוד 15 מסקרות לפני, אבל אני שמה אותה כרגע בצד. והפוטים, בואו נראה בכלל איזה צבעים, אני כבר לא זוכרת, זה קרה כל כך מזמן. אז אחד מהם זה הסטאר גולד, והשני זה הגולדן אקליפס. אני טועה אם בא לי לפתוח ולהראות לכם, אולי אני אשמור אותם כשאני פשוט אתאפר, כי פשוט זה 6 חודשים מאז הפתיחה. ואני מפחדת שעכשיו אני אפתח את זה ו... אני לא אשתבש בזה מלא זמן ואז אני צריך לזרוק את זה. אבל אני אשים לכם פה תמונה מאינטרנט לגוונים האלה. והדבר הבא
והאחרון בחבילה הזאת זה בעצם סבון, סבון לפנים של Youth to the People, זה חברה קוריאנית, ואני ממש ממש אוהבת את הסבון פנים הזה, חכו שנייה, אני אראה לכם את הקודם, אני כבר כאילו נשאר ממש קצת ממנו שנייה. יש מצב שהם שינו פורמולה, או שיש מצב שאולי נכנס לפה מים, למרות שלא נראה לי, כי אתם תראו, כאילו זה ממש כמו מים, ופה זה יותר כזה, יותר סבון ידיים כזה, כאילו מרקם יותר עווה, אבל anyway, זה אותו דבר, כאילו זה בדיוק אותו דבר. קייל, פלוס גרין טי, ספינג' ויטמינס, סופר פוד, קלנזר, כמה שמות אלוהים, זה בדיוק את הדבר, כאילו, אני לא יודעת למה זה נראה שונה וזה, גם החדש מגיע כמובן עם הפאמפ, וזה כל כך כל כך חמוד, האריזה עצמה של הזכוכית, כי אני חושבת שברגע שזה יסתיים לי, אני לא אזרוק אותה, או שאני אשאיר אותה פשוט ככה, או שאני אמחק עם הצטון את הכיתוב, ואני יכולה להשתמש בזה בתור סבון ידיים, כאילו פשוט לשים פה סבון ידיים ולהשתמש, כי זה כלי מזכוכית הכי בסיסי שיש, לא משהו מיוחד, אבל לא יודעת, הוא כזה אלגנטי ומינימליסטי, אז אני אוהבת. וזהו, זאת הקנייה שלי, את זה אני אשים, יש לי מגירה, שבה אני שומרת את כל האקסטרות שיש לי. אתם רוצים לראות, אני אראה לכם. כאילו זה כל מה שקשור לאיפור פרופר, יש לי עוד אזור שלם לכל שאר הדברים של הטואלטיקה, של ה... שמפו, מרקחים, עניינים, אתם יודעים. אבל פה בקופסה הזאת יש לי פה כל מיני דברים שקשורים לאיפור, אתם יכולים לראות די הרבה. וכמו שאמרתי לכם, קניתי את הבובי בראון, הנה פתאום יצא השמש. הבובי בראון, הוויטמין E, לא יודעת איך זה, שאני משתמשת בו בתור פריימר, וגם בתור פשוט קרם לפנים, אז קניתי לעצמי עוד אחד. כאילו אני לא עבר פה על כל אחד, כן, אבל כאילו אקוואפור, והבראו זה שגם המלצתי עליו, הנה הוא. שהמלצתי עליו בסרטון הזה לפני כמה ולוג מסים. הגימי בראו הוא מושלם, אז בגלל זה יש לי עוד אחד. אתם רואים, כשאני ממליצה, אני לא סתם ממליצה, אני באמת אוהבת את המוצרים האלה. יש לי פה פיקס פלאס נוסף, יש לי פה טריליון מסקרות, שעכשיו נוסיף לטריליון ואחת, ליפסטיק של מק, משהו של קליניק, צ'אבילש, עוד מסקרה, אנסטסיה בברלי הילס, יש לי פה את הפילו טוק, כאילו כמובן, כי הפילו טוק שלי עומד להיגמר כבר, ואני חייבת את השפתון הזה שלי, שיהיה לי תמיד. אז יש לי עוד אחד ממנו, יש לי את הסטודיו פיקס, אני בגוון C2 למי שמתעניין ומעוניין. יש לי פה, אני לא נכנסת לפה בכלל, כי אני בקושי מסיימת מוצרים לאחרונה, כי אני בקושי מתאפרת, אבל כעיקרון יש לי פה כל מיני דברים. יש לי גם את ה... טלסקופיק, ויש לי פה את העיפרון, אני חושבת שזה גם פילו טוק, זה הליפצ'יט, כן, בבקשה, מי אתה? טוב, לא כתוב פה, ואין לי כוח לחפש, בואו נראה. כן, יש לי גם את העיפרון שפתיים של פילו טוק, עוד אחד שחס וחלילה לא ייגמר לי, ואומייגאד, שאני אשאר בלי, לא יכול לקרות מצב כזה בכלל. זהו, אז בקיצור זאת קופסת ההפתעות שלי, יש לי פה עוד כל מיני דברים, כן, אבל לא... כזה דברים רנדומליים, וכבר אין לי פה מקום. טוב, זה יחיה מחוץ לקופסה, לא נורא. גם ככה תכף אני אצטרך להשתמש בו, כי בקרם הזה אני משתמשת מלא. אגב, באתי לחדר לספר לכם את כל הדברים האלה, כי שמתם לב שקוסטה היום עובד מהבית, הוא כל היום בשיחות. הבן אדם כל היום בשיחות. בגלל זה גם רוב ההתחלה הייתה עם מוזיקה, כי לא יכולתי... כשאני אדבר איתכם ויהיה כל מיני פגישות עסקיות ברקע, אז כן, אז בגלל זה עשיתי לכם בירול יפה כזה, אבל אני מקווה שנהנתם. חזרנו הביתה, הילדים החליטו שדחוף להם לקפוץ על הטרמפולינה, לא, זה לא הבעיה. הם החליטו שדחוף להם, שיהיה להם גג, כי אחרת הם לא יכולים לקפוץ אחרת, הם חייבים גג. צ'ייס פה, living his best life. תגידו, כאילו, אנשים שיש להם כלבים, סבבה? הכלב שלי הוא אוכל הכי מצחיק בעולם. קודם כל, עוד לא הוצאתי, לא הורדתי את החצובה, אבל כאילו, הצלחת עומדת שמה, סבבה? זה לא הווייב שלו. הווייב של הכלב הזה זה להזיז את זה לכאן, סבבה, איפשהו פה, ועכשיו הוא לא בא והוא שם את הראש שלו ואוכל. לא, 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 זה לא הקטע שלו. הוא לוקח עם הרגל ופשוט מוציא כמה ש... הנה, חכו רגע, חכו אולי הוא יעשה את זה. אתם רואים? כאילו, הנה, אתם רואים? הוא מוציא ככה עם הרגל, בול, תפסתי את זה בול בזמן.
הוא מציא את זה עם הרגל והוא אוכל אחד אחד. וכל פעם שהוא, הנה רגע, אופה, אתם רואים? קלטת את המורסה עכשיו? הוא לוקח ואז הוא אוכל אחד אחד, ולא רק שהוא אוכל אחד אחד, הוא תמיד חייב להסתכל על מישהו. תראו, עכשיו הוא לוקח אחד, הוא לא אוכל אותו למטה. הוא חייב להסתובב ולהסתכל. כאילו, הוא אוכל בצורה מאוד מאוד ספציפית. מעניין אותי לדעת אם, אם עוד בעלי כלבים, אם גם לכלב שלכם יש איזושהי צורת אכילה מסוימת, כי לכלב הזה ממש, כאילו אוכל בצורה מאוד מאוד ספציפית את האוכל שלו. שעה כבר מאוחרת, עוד שני הילדים הולכים לישון. רגע, אני אניח אתכם. אתה שומע, קוסט? מישהי כתבה בתגובות, נכון, אתמול שרת שיר ואמרתי שזה דומה לבית הבובות, אז היא אמרה שזה יותר דומה לשלמה ארצי. עכשיו, כשקראתי את זה, זה היה נורא מצחיק, כי אתה אלוף בשלמה ארצי. יש לו את הווייב הייחודי שלו. איזה וייב? הוא שר, לא, יש לו וייב, כן, אבל הוא שר על החיים כזה, על דברים שאף אחד לא יכול להבין. במדרגות שם נפסנו, והיה לי נחמד, את הרזקת לי את היד. כשכל האנשים ברחוב מסתכלים, אוי, איזה נפלא, אוי, איזה נחמד. ואת אוהבת שניצל במטבח ליחיד, והקטשופ זומר. אני חושבת שמה שאנחנו נעשה עד סיום הוולוג מס, כי יש לנו עוד... שמת לי מיונז על הפיטה, רציתי סחוג, אוי, זה נעים. בקיצור, מה שאנחנו נעשה, תרשמו למטה חיקויים של איזה זמרים אתם רוצים שהוא יעשה, ובסוף כל וולוג אנחנו נעשה אותם. אני חושבת שזה אחלה דבר לסיום הוולוג מס. בדיוק היום אמרתי לקוסטה שיש לנו את שלישי, שזה הוולוג הזה, רביעי, חמישי ושישי. זהו! מסיימים! ממש עד מעט! והסוסים דוהרים רחוק, שאת צוחקת, אני מת מצחוק. או, שיבופוטם נופל למים, אופס, הוא השפריץ לי על הנעליים. די, נמאס לי שהגרביים רטובות. אבל זה לא שלמה ארצי, זה לא ככה שלמה ארצי עולה. לא, אבל מי אמר שנשאר שלמה ארצי עכשיו? אבל אמרת שעכשיו זה שלמה ארצי. אבל אמרת אמנים שונים. לא, אמנים שונים הם יגידו לנו את מי אתה צריך לחכות. אתה צריך לעשות של... היום זה שלמה ארצי. פים שלמה ארצי. למה? הנה, נעמי מאחורה גונבת שניצלים. יאללה ביי!